מגילה דף י"ט, אשר מתחיל בעזרת השם במשנה. אומרת את המשנה בן עיר, דהיינו שזמנו לקרוא בי"ד, שהולך לכרך, לכרך מוקף חוימו, שזמנו בתזבוב. למשל בני ברקי שנסע לירושלים. או להפך הוא בן כרך שהולך לעיר ירושלמי שנסע לבני ברק. אם הוסיד לארזו למקומוי, הגימור תבהר מתי עתיד לחזור למקומו, קוירק עם קוימוי. ביום שקוראים ממקומו בעירו, ואם לאו קוירק עם מוהן. אם הוא לא עתיד לחזור אז הוא קורא עם העיר שבה הוא נמצא. עוד הלכה אומרת המשנה ומאיחון כאירא אודם סמגילי ויואי צא בדי חובוסם. מה צריך לקרוא לעיכובה? רמי ראימה כולו. כל המגילה צריכים לקרוא הכל מעכב. רבי יהודה אמה מספיק לקרוא מאיש יהודי אוהב שוש הנביא ראשמו עם אורדכי. משם עד סוף המגילה. רבי יואי סיימה מספיק לקרוא מאחר הדבורים ראילי גידא למלח אחשווי ראש אומון עד סוף המגילה. אומרת הגימורי עומר רובב. רובב בא ו עמד המשנה בין עיר שולח לכרך, בין כרך שהולך לעיר עם אוסיד לארזון למקומוים. שלא ניתן ונחשוב שהכוונה אם הוא עתיד לחזור באיזשהו זמן למקומו. לא. יש מושג של פורוס בן יוימוים. ויש מושג של מוקף בן יוימוים. ובעיקרון פורוס, בפורים הזה הוא מוקף בן יוימוים. בפורים הזה הוא מוקף. איך זה נקבע? זה נקבע לפי התוכנית שלו. מה התוכנית שלו? מתי מתכננים את התוכנית? יש גם אחלואי כזבר ראשון עם הכוונה, התוכנית בשעה שהוא יצא לדרך, או התוכנית בכניסת היום. היכן הוא הולך להיות? בעלו ישא שחר של הפורים שבו הוא נמצא. כי עיקר קריאת המגילה זה קריאת המגילה של הבוקר, ולכן הבוקר הוא קובע. עלו ישא שחר קובע. ולאו דווקא נהיה קריאת המגילה, הוא אוהדים לכל מצוות היום. זה מה שרובה בא ואומר. לא ישנו שבן קרח שולח לעיר, ירושלמי שנסע לבני ברק. ואו סדלרזו נמקווי מוי, אז הוא קורא בחמישוסו, אלא שאו סדלרזו בלילה י"ד. הוא עכשיו בבני ברק, שהזמן הוא י"ד. אז אם הוא נמצא עכשיו גם בליל י"ד בבני ברק, אבל התוכנית שלו המקורית, זה שלפני כניסת יום י"ד, דהיינו, לפני הלא השחר, הוא כבר לא יהיה שם, הוא כבר יהיה חזרה בירושלים. אז הוא לא צריך לקרוא כאן, הוא יקרא בתזבוב. אבל אין לו סדלרזו בלילה ארבוסו, או... והכל נקבע לפי התוכנית, לא לפי מה שהיה בפועל. הוא לא הסדלרזו, זאת אומרת, הוא חושב להישאר כאן גם בלו יישא שחר שי"ד, ורק אחר כך הוא ייסע לירושלים. כה יראה מוהן. אז הוא חייב לקרוא בי"ד, שם בבני ברק, צריך לקרוא גם בלילה וגם ביום. כמו שנראה, כי הוא נחשב כפורוס בן יוי יוימוים. עכשיו, כך אומר רש"י, אותו דבר להפך. בן עיר שולח לכרך, בני ברק היא שנסע לירושלים. אז עכשיו בירושלים, אז צריך לראות מה התוכנית שלו. לגבי הלואיסה שחר של תזבוב, שזה פורים של ירושלים. אם התוכנית שלו, שבליל תזבוב הוא כבר יחזור לבני ברק, דהיינו, בלואיסה שחר של תזבוב הוא לא יהיה בירושלים. אז הוא באמת קורא בי"ד. דהיינו, אפילו שעכשיו בירושלים כל יום יהיה י"ד, ליל י"ד, יום י"ד, הוא קורא שם י"ד. אבל אם הוא לא עתיד לחזור, דהיינו, הוא עתיד לחזור לבני ברק. רק אחרי כניסת, רק אחרי הלואיסה שחר של תזבוב, אז הוא לא קורא בי"ד, הוא ממתין לתזבוב, וכה ירא עמו בתזבוב. עומר רווה, מינוע לו שבגלל שביום הזה התוכנית שלו להיות פה, אז יש לו דין של פה. דכסיב, על כן היהודים הפרוזים, היו יושבים בעור פרוזויס, הם עושים את יום י"ד. מיר דכסיב היהודים הפרוזים. אז כבר כתוב שמדובר ביהודים שגרים בערי הפרזות. לא מלא למכתב שלוש מילים מיותרות, היו יושבים בעור פרוזויס. או קומה אשמאלון, אפילו שהוא לא פרוזי בדרך כלל, רק עכשיו בפורים הזה הוא יוי בורא הפרוזויס, דה פורוז בן יוימו פורוז. שואל את הגימור האשקחון פורוז, מוקף מנולון. עונה הגימור הספורו, מי דה ביוי בן יוימו קורו פורוז, גם מוקף ביוי יוימו קורו מוקף אפילו שאדם בדרך כלל הוא גר בבני עיר בעיר פורוזו. אם התוכנית שלו שבתזבוב בבוקר, בלוס השחר, הוא יהיה במוקף אספורימו, הוא נמצא שם כעת, אז יש לו דין של מוקף בן יוימ בן כפר, למדנו בתחילת המסכת, של הכפורים היכילו לקרוא ביום הכניסה. אז למשל, י"ד היה ביום שלישי. הוא יצא לעיר ביום שני, בי"ג, ואז הוא קרא את המגילה. אבל שהולך לעיר, בי"ד הוא נמצא בעיר, ביום שלישי הוא שוב בעיר. בין כך ובין כך. בין אם הוא עתיד לחזור לפנות בוקר לכפרו, בין אם לא, קוירי מוהן שם בליל י"ד צריך לקרוא עם העיר. מה הייתה אימה? היי, כבני ערבוני מקרה, בעצם היום שלו זה י"ד. ורבו לא נודע כאילו על הכפורים, כדי שספקו מים ומוזן האחרים שבכרוכים. מעניין שהגימורת נוקטת את הנוסח הראשוני, הגימורת כבר תיקנה בפרק ראשון שהכוונה, לא כדי שספקו אלא בשכר שמספקים. במילא, נמילא כי איסא בדוכתי, הוא נמצא בכפר, בי"ד, לא הטריחו אותו להיכנס. אבל כי איסא בעיר, הוא נמצא בעיר במילא, כי בניו עיר בו אלה מקרה. אין סיבה בעי, כשהביי לרובה, מברייסא, למד בברייסא, בן כרך שאולך לעיר? בין כך ובין כך, בין אם הוא עתיד לחזור למקומו, בין אם הוא לא עתיד לחזור למקומו, קוי ריקים קויימוי. הוא קורא בתזבוב, מה הולך כאן? בין סל כדאי תוך. בין מוסד נרזוטל ימיס, מה זה בין כך ובין כך? בן עולם חייבים לתקן את הברייס, לא בין כך, אלא בין כפר. ומה הכוונה? בין כפר שהולך לעיר, בין כך ובין כך, בין אם התוכנית שלו לחזור לכפר, בין אם לא, קוי ריקים קויימוי. הוא כבר יצא ידי חובתו בזה שהוא קרא בעיי מקניסא, לא כמו עונה הגימורא ולהב תרוצה מטרצס, ממילא הברייסא משובשת ואתה צריך לתקן אותה במקום בין קר לבין כפר. אז תתקן עוד תיקון, תני בין כך ובין כך, כה יראי מוהן, בדיוק כמו שרוב אמר. למדנו מאיר חנון כהור אוהד מסמא יגיל וכולו, שלוש שיטות. תעני בברייסא שיטה רביעית. רב שמעון בירכאי אמר, מי בלילה הוא נודדו שנס המלך, עד סוף המגילה זה לאיכווה. אומר רבי איכנון ארבעת השיטות וכולון מי קרוי חוד ראשו. כתוב ו אסקול תויקף, אקימס אסגר הספורים הזויס. מה זה תויקף? זאת אומרת שהפסוק הקפיד להזכיר את התוקף. מאן דומה כולו תויקפו של אחשווירויש. התוקף של אחשווירויש. זה מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה. ומאן דומה מאיש יהודי תויקפו של מרדכי. אז מהיכן שמרדכי מתחילים להזכיר אותו, מאיש יהודי. ומאן דומה מאחר הדבורים? האלה, תויקפו של לומון. לכן מספיק להתחיל. מאחר ואומילא יגידו למלך אחשוירססמון. ומען דומה דומים בלילה הוא תוקפש הנס, הנס התחיל מנדודי השינה של אחשווי ראש באותו לילה, שמונח הלאה לגדולה, משם התחיל הנס. אבו אמר, הם נחלקו פסוק אחר מוכם. כתוב במגילה ססטר, ומו ראו על כוחו, ומו הגיע עליהם. אומר רש"י, צריך לקרוא את המגילה, המגילה נכתבת ונקראת, להודיע לדורות, לדורות מה ראו באותו זמן שעשו מה שעשו. הוא מפרש על כך עשו את הסיבה באמת, ולפרש מה הגיע לעושים. בזה נחלקו הבעת השיטות, איך מפרשים את זה. מאן דמה כולו מפרש כך, מרו אך אשרירוי שנשתמש בכלים של ביס המקדוש? על כוחו, מי שמנחוש שבעים שונו, ולעיפו, כמו שלמדנו בפרק הראשון, שהוא עשה את החשבון, אז הוא ראה שכבר עברו שבעים שנה, אז הוא השתמש בכלי ביס המקדוש. ומה הגיע אליהם? מה הוא קיבל עונש? די כה תלבשתי. לכן צריך לקרוא מתחילת המגילה, שם זה כמוזכר. ומאן דמה מאיש יהודי, הוא מפרש כך, מרו מרדכי דהיקנם בה למה הוא לא רצה להשתחוות לפניו? על כורחו, דשבי נפשיו ודזורי, לכן הוא לא רצה להשתחוות לפניו. ומה הגיע אליהם? די ישרחי שניסי. ולכן מתחילים מאיש יהודי, כרגע למדנו בפרק ראשון, למה קוראים לו איש יהודי, הרי היה מבניומין, הוא כופה ודזורי, לכן צריכים להתחיל כבר מהפסוק הזה, ולא מספיק להתחיל מ... אך אגיד על המערכה שירושה סומון, כך אמר שו מסביר. ומען דומא מאחר הדבורים אוילי, מפרשים כך, מרו הומו שנסקן בכל היהוד משום דמורדכי אלוהיך ולא ישתחווה. ומה הגיע עליהם וסולו אוי סוי ואז בונו ולא עיץ. ומאן דומה בלילה הוא מהרוח אשר איש לו בספר הזיכוינס. על כוחו. כמו שלמד בפרק הראשון. השינה, השינה שלו נדדה, הוא חשב, מה קורה כאן דזמין תעשתו להומון בעדי? למה מזמינה אותו? הם עושים יד אחת כדי למרוד בי. לכן הוא אמר, למה אף אחד לא בא לספר לי? כנראה שלא שילמתי למישהו. ומה הגיע עליהם דייסרח איש ניסא? אומר רב חלבוי, אומר רב חומברגור ימריו, הלוך כדיב רועימו כולו, כמו רב מאיר, אפילו למען למדומם איש יהודי ואוהדין שאר השיטות, אז זה רק לעניין מה צריך לקרוא. אבל כמו שאמרנו כבר מקודם, צריך או שתעיכסו בו, כולו, זה כן ליקו ושהמגילה תהיה כתובה מתחילה ועד סופה. ואומר רב חלבוי, אומר רב חומברגור ימריו, מגיל לו נקרא ספר, כתוב ונכתוב בספר, יש לזה חומרה של ספר. בצד שנייה ונקרא סיגרס, כתוב סיגרס הפורים הזו, סיגרס זה פחות מספר. התירוץ הוא, נקרא סיפר תופרו בחוטי פישטון פסולו. והיינו כמנדומה אומרה שכבר הזכרנו בפרק ראשון, שסיפר תירא שתפרו אותה עם חוטי פישטון היא פסולה, תפרו את היריות אחת על השנייה, צריך לטפור דווקא עם גידים. עניין זה גם הגיל הנקרא סיפרס צריך לטפור אותה עם גידים ולא עם חוטי פישטון. בצד שני ונקרא סיגרס, בשונה מספר תירא שצריך לטפור לכל אור חוץ מזה שמשאירים קצת בהתחלה וקצת בסוף כמו שנראה לאלון. במגילה זה לא לעיכובה. שימיתיל בו שלוש אחותי גילינג שירו שלוש תפירות מספיק בדיעבד. אומר רב נחמן, ובלבד שיהיו משולושין. אומר רש"י, כמו שמתקנים את רש"י הגויס מרב רנשבוג, שהכוונה כך, לוקחים את כל אורך הירייה, שמחברים שתי יריות למגילה, ואז מחלקים את זה לארבע. ורבע ראשון ריק תפר, עוד רבע ריק תפר, עוד רבע ריק תפר, תפר, ועוד רבע אחרון ריק. אומר רב יהודה משמואל, הכוירא במגילה הכסוב ובין הכסובים. יש לו קלף, כמו בזמנם שהכל היה כתוב על קלף, שכתובים בו למשל כל חמשת המגילות, והוא קורא מתוך זה מגילה סיוסטו, לא יוצא. אומר רש"י דבי הנה שתהיה איגרת לעצמה, אז מפרסם ניסת פי, כי אם הוא קורא אותה בין הכסוב נקרא כמו שהוא קורא במקרא, זה לא שיש כאן מצוות קריאה של פרסום הנס. אומר או רובה, לא יאמרון אדו למחסרו מייתר הקלף שווה לכל אורכו, אבל מחסרו מייתר כל חמשת המגלות למשל כתובים בקלף אחד, אבל הקלף של מגילת אסתר הוא יותר גבוה או יותר נמוך. אבל יש כאן היכר שזה מגלה בפני עצמה, אפילו שהכל מחובר. לסלמבו אפשר לצאת ידי חובתו גם בקריאה במגילה כזו. מספר את הגיבור לוי בר שמונה קור, קורק כמיד הרב יהודה, הוא קרא לפניו בפורים במגילה כסובה ובין הכסובים. אומר לי, הרי הומרו, כך אמר לו רב יהודה, למה אתה קורא בכזו מגילה? הרי הומרו היה קורא במגילה כסובה בין הכסובים, לא יוצאו. אומר רב חיה בר רב, אומר, רב, יחנון. כהירי במגיל כסוב בין הכסובים, לא יוצא. אבל הוא מוכו לה מויחי. אומר רש"י, לאחר שהוא אמר שמועה זו, ברב ברבה ובשרמי ביוחנון, היכה על קודקודה. כלומר, סתר מקצתה. הוא אמר, זה לא תמיד. בית בציבור שונו, בית בציבור שצריך את פרסום הנס, אז הוא לא יוצא ידי חובתו בקריאה בכזו מגילה. אבל אם הוא קורא ביחיד, הוא יוצא ידי חובתו גם במגילה הכתובה בין הכתובים. אז המעשה המפורשים מתקשים. גם הוא קרא בציבור, הלפחות שיצא, יחוי ועשיוכיד, אין לו את העניין של ציבור, העניין של יוכיד ישיון. האמת יש שאומרים שהכוונה באופן שלעיכו וציבו, כמו שלמדנו בפרק ראשון של בזמן, יש עוד פירושים בזה. ואומר הפחי ברב, ויאמר רבי יוחנן עוד ממרי. שיעור התפר שהזכרנו מקודם, אומר אז כשתופרים יאירות של ספר תורה לחברן יחד, משיירים בתפר למעלה ולמטה, לא תפור, הלוכה למוישה מויסינא כך לעשות, ומוכו לאמויכה. אז זה אחרת מקודם, מקודם אמרנו מוכו לאמויכה שהוא יקל קודקודה לסתור מקצתה. כאן מוכו לאמויכה אומר ראשי, לאחר שאמרה יקל מוכה, כלומר חזר וסתר, הוא התחרט. ואמר למה לא אוכלו מוישה מסיניו? אלא חכומים אמרו, ולמה חכומים תקנו את זה? אמרו, ולא יאמרו לו כדי שלא ייקרא. כשאדם, הוא יהדק את הספר תורה מדי בחוזק, אז אם אלוהים ישייר כלום, אז הוא לא יתפוס את עצמו, יהדק, ויכול להיקרע. אבל עכשיו שיש למעלה ולמטה קצת לא תפור, אך כשהוא מהדק, אז הוא רואה שמתחיל להתרחב, אז הוא עוצר, ואז זה לא נקרע. ועומר הבכיר ברב, רבי יוחנן, עוד שתי ממרס מביאים משמו. נשתה ירבה מהורו, שעומד בו מוישה ואליהו כמלואי נקב, מה ציטקיס, כיס, לא היו יכולים לעמוד בפני יוהרו. מוישה רבינו, הקדוש ברוך הוא עבר לפניו, כתוב וסמתיחו בנקרה שצור. אליהו גם הוא עמד באותה מערה, כתוב איוב השם על המהורו, והיום מציב עמדת ב וכתוב שהקדוש ברוך הוא אמר סי שיאס קאפי אני אכסה את פתח המרה בכפי כדי שלא תראה את פניי. אומר רבי יוחנן שאלמלא נשתייר, אילו לא היה משתייר נקב כמלון נקב מחט צדקית, אומר ראשי מחט צדקית שלנו שהיא דקה ותופרים את זה צדקי בגדים. הכוונה לא מחט אותו גדולה, מחט אותו גדולה שהיא מחט של שקויים שתופרים בשקים. אפילו כזה נקב קטן היה נשאר והיה נכנס העור של הקדוש ברוך הוא, הם לא היו יכולים לעמוד בזה מוישה וליאור. שאינם רק איראני או דום וחוי. ואומר אבחי בראב אמר בירכנון. מה ידכסיב עליהם ככל הדבורים, כתוב בהלוכס ככל, מה זה ככל הדבורים, משליב עם אוכל בוהור. מלמד שאירוע הכויש בוכל למוישה במאת מתוירים. את תוירו מרש"י, ריבוין, אסין וגמין, מיעוטים, אחים ורקים. ודקדוקי סופר מרש"י, שדקדקו האחרונים מלשון משתנסו ראשונים. וגם השעשויפר מעשידין החדש, ומי נהיו מיקרו מגילא. אומרת המשנה הכל כשירים ליקרו איסוס המגילה ולהוציא את האחרים בידי חובתו. חוץ מחרש, שויטה וקוטן. אבי יהודה, מה אכשר בקוטן? אז שויטה וקוטן, אז ברור, כי הם פטורים מכל המצווס, הם, הם לאו בני חיוב ונינו, הם לא יכולים להוציא שרה ונכו ובאסם. מה עם חרש? אומר טויספס, סתם חרש בקול השעס, הכוונה שהוא לא שומע ולא מדבר. והוא, יש לו דין של שויטה, הוא פטור מכל המצווס, אבל כאן לא יתכן שמדובר בכזה חרש. כי אם הוא לא מדבר, איך הוא קורא את המגילה? אלא בהכרח מדובר בחרש כמו שאנחנו קוראים חרש. שהוא מדבר, אבל הוא לא שומע, הוא לא אילם, הוא רק חירש. והאדם הזה, הוא כפיקח לכל דבר, חייו בכל המצווה. אבל את המגילה הוא לא כשר לקרוא. למה? כי הוא לא יכול להשמיע לאוזנו מה שהוא קורא, כמו שנראה בגימורי. עכשיו רבי יהודה, מה עכשיו בקוטן? כי כמו שהגימורת תבהר, מדובר בקוטן שהגיע לחינוך. אז הוא חי מדרבנו, נותן רבי יהודה. הוא חי מדרבנו משום מצווה, חינוך. מי ששמיים ממנו אפילו שהוא גדול, הוא גם חייב רק מדרבונון, כי קריאה המגילה מדרבונון. אז שניהם בני חיוב ובאותה רמה, אז דרבונון מוציא דרבונון. מה באמת צוות הנקם ומה שומרים חכומים? מסביר כאן תסיס באריכות, שיש חד דרבונון ויש טרי דרבונון. הקוטנו הוא טרי דרבונון, יש לו שתי סיבות שהוא חייב רק מדרבונון. קודם כל, כל קריאת המגילה היא דרבונון, ושנית, הוא בכל המצוות חייב רק מדרבונון. מה שאין כן הגודל, הוא ברמה יותר גבוהה, הוא רק חד דר הוא חיה בכל המצוות מדוי רייסה, מגילאי דה לא יוסי טרי דה רבונן, ומה פיקחה דה רבונן, כי הם לא באותה רמת חיוב. אומרת הגימור, מאן תנא חרש דאבד נמלוי? אפילו בדאבד, אם הוא שמע מגילה מחרש, אולי הצי דיכא בתו, או מה רב מאסנה רב יויסי, נתנן מישנה במסכס ברוכס, הקוירס שמע ולא ישמע על אוזניי. הוא קרא בשקט, הוא עצמו לא שמע מה שהוא קורא, היא יוצו. וכמו שנראה בהמשך, הגימור מבינה שאתה נקם יהודה. כי רואים כאן שם שהם חולקים בעוד דבר, ושם זה רב יהודה. רב יויסי, היום, לא יוצא. ש... הוא לא יצא, הוא חייב לשמע, לקרוא עוד בלDam, פעם קריאת ש... שמע, ולהשמיע על לאוזנו. ממילא, משנתנו, רב יויסי, ש... שהוא סובר ש... שמי שלא ישמע לאוזנו את קריאת שמע, לא יצא ידי חובתו. אז גם את המגילה, לא יצא ידי חובתו. ממילא חרש, הוא לא מסוגל לשמוע, פטור ממגילה, הוא לא בר חיובה. וכיוון שהוא לא בר חיובה, הוא לא יכול להוציא אחרים ידי חובתם. שואלת הגימורי, וממי דרבי יואיסי ודיעבד נם אלוהים, לכוונת המשנה שאפילו בדיעבד לא יוצאים לחובתו מחרש? דילמי רבי יהודי, ולכתחיל יהוד אלוהים, או דיעבד שעתו דומה. מה שרבי יהודו אומר, הכויר ולשמע על אוזנו יוצא, הכוונה יוצא בדיעבד, לכתחילה, כן צריך להשמיע אוזנו. ממילא, החרש הזה, אז ברור שהוא לא מסוגל לעשות יותר מזה. הוא קורא, והוא לא משמע לאוזנו, כי הוא לא מסוגל להשמיע לאוזנו, והוא יוצא אל בדיעבד. אכן, לכתחילה אתה, שאתה כן יכול לדבר ולשמוע, אל תשמע ממנו מגילה. למה? אפילו שאתה כן שומע, אתה שומע את המגילה, אבל אתה שומע את המגילה מאדם שיוצא ידי חובתו רק בדיעבד. אז זה קריאת מגילה של דיעבד, אז לכתחילה אל תצא ידי חובתך בכזו קריאה. לכתחילה צריך לשמוע קריאת המגילה מאדם שמשמיע לאוזנו. לא אבל בדיעבד אינו חן עמה, מי ששמע מחרש את המגילה יצא ידי חובתו. עונה הגימור לא יסל כדאי תוך שכך כוונת המשנה. דקוטונה במשנה, חרש שויטה וקוטן. אם כך חרש, דו מידי שויטה וקוטן. מה שויטה וקוטן דעבד נם אלוהי. מי ששמע מהם אף בדעבד לא יצא ידל חובתו. כן לאו בני חיובי, אף חרש דעבד נם אלוהי. דוחה הגימור אבי דילמה, הוקי דעיסה והוקי נכון שזו רשימה אחת. חוץ מחרש, שרק לכתחילה לא בדעבד כן. שועטה וקוט שגם בדעבד לא. טוענת הגימורי, <אנת> מדקוטונה <אנת> <אנת> אלא מה הרי שהיא רבי יויסי. ונלך עם גרסת הבא, כמו שרש"י מתקן, שצריך לדלג לשורה השלישית מכאן. ודילמה כולה רבי יהודים. הגיבור מנסה לדחוק, באמת שכל המשנה רבי יהודי. למה צריך כך לדחוק, כמו שנראה, חיסורי מחסרי? אומר תספס, כי אני לא חיכה רבי, לכן דחקו להעמיד את המשנה כרבי יהודי. הרש"ש טוען, טענה אחרת, וכך בזה הוא גם מפרש דברי רש"י לאלון כמו שנראה. הוא טוען כך, אם הרי שזה רבי יויסי, אז למה רבי יהודה בסייפה לא אומר רבי יהודה מה עכשיו בקוטנו בחרש? לכן הגימור מנסה לדחוק כך. ודילמא כל המשנה רבי יהודי. ותרי גבנה קוטנ קוטנדו וחיסורים מחסרי חסרות מילים במשנה ווכה קוטנדו. הכל כשאירים לקרוא איסס המגילה. חוץ מחרש שלכתחילה לא, בדיעבד כן. שויטה וקוטן שגם בדיעבד לא היא. באמת ומה אמורים בקוטן שלא הגיע לחינוך, כי הוא פטור לגמרי. אבל בקוטן שהגיע לחינוך אפילו לכתחילה יכול להוציא לרחובתו את האחרים. למ כי הוא חייב מן הרבונו והם חייבים מן הרבונו, שרב יהודה אמר עכשיו בקוטן. ממילא למה צריך להעמיד את המשנה כמו רבי איסי? טוען את הגימורי, במה הוא קימטא את המשנה כרבי יהודה, ודיאבד. זאת אומרת, שמה שרב יהודה אומר, שהכו ירא שמה ולשמע לאוזנו יוצא, כמונה רק בדיאבד, לכתחילה לא, ממילא גם במשנה אומר שחרש לא יצאו ידי חובתם. בלכתחילה בשמיעת המגלה ממנו. אם כך, אלוהו דתון רב יהודה בריד, בריד רב שם מפזי, חרש המדבר ואינו שומע. תוירם לכתחילה תרומות ומעשרות. אפילו שהוא לא שומע את הברוכה שהוא מברך. מה אני? כדעת משנהיה הברייסה הזו? היא רבי יהודה דאבי דין לכתחיל אלוהי. כי לכתחילה אסור לו לתרום, כי הוא צריך לשמוע את הברכה שהוא מברך. היא רבי יויסי דאבי נם אלוהי, כי השמיעה הרי מעכבת. ממילא בהכרח צריך לומר, שרבי יהודה שהוא אומר, הכוירה שמע ולשמע לא אוזנו יוצא, הכוונה שאפילו לכתחילה אפשר כך לקרוא קרירת שמע. ממילא הברייסה הזו שמכשירה חרש לכתחילה לתרום, זה רבי יהודה מילא אי אפשר להעמיד את משנתנו כרב יהודה, אלא בהכרח שמשנתנו היא רבי יויסי. באמת חרש אפילו בדיעבד לא מוציא. טוענת הגימור, אביל היא רבי יהודה. מה תאמר שהברייסה הזו של תוירם זה רבי יהודה, ואפילו לכתחילה מותר לו לתרום, כי רבי יהודה אומר שאפשר לכתחילה לקרוא קריאת שמע בלי להשמע על לאוזנו. אם כך תיקשה לנו ברייסה אחרת. אלא עוד לא יבור ירחוב דם ביר כסם המוזן בליבו, דהיינו בלחש בלי שהוא משמיע לאוזנו. ואם בירך יוצאו. מאני לא יהיה רבי יהודה ולא יהיה רבי אייסי, יהיה רבי יהודה אפילו לכתחילה לא צריך להשמיע לאוזנו. יהיה רבי אייסי, אפילו דויד נאמל לא יצא ידי חובתו. עונה הגימורה, להוי לאום רבי יהודה. באמת רבי יהודה מכשיר אפילו לכתחילה. והוא הטנא של הברייסה שהבאנו, שמותר לחרש לכתחילה לתרום. ואפילו לכתחילה. מה שאלת כדעת מי שנויה הברייסה לאבור חודם ביר כסמוזם בליבו וביר אחיות הודי די הוד רביהם. יש שיטת רב יהודה עצמו, יש שיטת רב יהודה בשם רבו. נתניה רב יהודה, אם המשום רב לאוזר בנזריה, הכויר אשמה הצורך שישמע לאוזנו לכתחילה. שנמה אשמה ישראל להשם אלוהיכין השם אחד. אשמע לאוזנו חום, מה שאתה מועצי מפיכו. אמר אמר, כתוב בקריאה השמעה, אשר עניכם בצהב חיים, על לבבכו, אך הכבון עשה לב, עיני נדבורים. מספיק לקרוא בלחש, הוא מכוון, לא צריך להשמיע לאוזנו, גם לכתחילה לא צריך. ממילא, רבי יהודה בשם רבו, הוא כן מצריך לכתחילה להשמיע על האוזנו. וכדעת זו, שנויה הברייסה שלכתחילה צריך לברר בקסם אוזן ולהשמיע על אוזנו מה ששנינו בברייסה, שאפילו לכתחילה חרש תורם, זה רבי יהודה עצמו. רבי יהודה עצמו, הוא אומר במשנה בברוכס, הכל ירשמע ולשמיע על האוזנו יוצא, הכוונה שלכתחילה לא צריך להשמיע על האוזנו. עכשיו כך, כדעת מי שנויה המשנה? אומר רש"י, ומאס ניסן רבי יויסי ואפילו דיעבד נאם אלוהי. מקשה מרשו למה? הרי אפשר לומר שוב שהמישנה רב יהודה רב יהודה רב יהודה בשם רבו לא רב יהודה עצמו רב יהודה בשם רבו הוא אומר שחרש לכתחילה לא יוציא אחרים מדי חובתם כרס המגילה בדיעבד כן והמרשו נשאר בצורך יום. בתרץ הרשש מקודם אמרנו בשם הרשש למה המישנה דוחקת לומר שכל המישנה זה רב יהודה חסורי מחסרי כדי לתרץ למה בספר, רבי יהודה לא אומר שקוטנו כשר וגם חרש כשר. אם כך, כעת לא נרוויח כלום. אם נאמר שהרישא זה רבי יהודה בשם רב לוזר לא בן עזריה, אבל רבי יהודה עצמו כן מכשיר בחרש אפילו לכתחילה. אז שוב יקשה, למה הוא לא חולק בסוף המשנה, רבי יהודה מה עכשיו בקוטנו בחרש? ממילא, אז לא הרווחנו כלום מהדויחק. אז לא צריך לומר דויחק, שחרש, שטה וקוטן לא מדובר באותו אופן. חרש רק לכתחילה לא, שטה וקוטן נפלה בדיעבד לא. לכן חוזרים למקור שהמישנה רבי איסי, כך מתרץ רשש את דברי רש"י. אומרת עכשיו הגימורי, עכשיו שהבאנו שיש שיטה שלישית רב מאיר, לא צריך לומר את התרוץ האחרון, שאור רבי יהודה עצמו ואו דרבי. אשתדוסס לא חשבת את רב מאיר אפילו תימר רבי יהודה כרבי סבירה לי, שרבי יהודה סבור בדיוק כמו רבו, שלכתחילה צריך להשמיע על אוזנו ורק בדיעבד הוא יצא ידי חובתו. ועוד טוני יהודה בריד רב שם בפזי, חיפשנו מקודם מי הוא זה שסובר שחרש תורם אפילו לכתחילה, אפילו שלא יכול להשמיע לו אוזנו, רבי ירי. הוא שהוא אומר שאפילו לכתחילה לא צריך להשמיע לו אוזנו. אבל רב יהודה עצמו סובר כמו רבו. ממילא, <מאמה> אפשר שוב לומר כמו שאמרנו מקודם, שמה שרב יהודה אומר, הכויר ישמע וישמע לו אוזנו יוצא, הכוונה רק בדי יוצא. וגם הוא התנא שאמר שברכה שם אוזן לכתחילה, ישמע לו אוזנו, בדי יוצא. והוא באמת גם הטענה של משנתנו, כמו שאמרנו, וחיסורי מחסרי, כל עמישני רב יהודה, וחרש רק לכתחילה לו, שויטה וקוטן אפילו בדיעבד גם לא, וקוטן תלוי אם הגיע לחינוך אז הוא מוציא, אם לא הגיע לחינוך הוא לא מוציא אפילו בדיעבד. עד כאן דף יוטס.